שלום לכולם, כאן גיימבוקס אייל, ואני רועי, וחבר שלי זה חיים, ואנחנו התחלנו ערוץ חדש, כן. בערוץ שלנו עומדים להיות משחקים ועוד הרבה דברים, כן. נעשה גם לפעמים אולי אנבוקסינג, לא יודע. זה ערוץ של גיימינג, סרטים, ועוד הרבה. המשחקים שאנחנו נשחק זה בערך מיינקראפט, Call of Duty, Game Dev Tycoon ועוד משחקים שעניינו אותנו. עכשיו, אנחנו עוד לא התחלנו עוד לא התחלנו לעשות סדרות, אז נחכה עם זה קצת וניתן לכם בהתחלה מדריכים. אז המדריך הראשון יהיה של חיים, ובינתיים סתם מפוצץ TNT. יאללה, בוא נפוצץ את המגדל הגבוה בעולם. ותסלחו לחיים על זה שהוא לפעמים מתבלבל בין אבק שריפה לרדסטון, אוקיי? הוא לא ענו בו משהו כזה, שלא תחשבו משהו. יאללה, בוא נפוצץ. וואו, אני אוהב פוצץ TNT, זה בעיה. בוא נבנה איזה בית קטן. יש לנו, רוצים אולי נעשה כזה סוג של בית כלא? יאללה, בית כלא, אבל לא סתם בית כלא. בית כלא מ-TNT. גם אני וגם חיים אוהבים לעשות את זה. אולי יעשה לכם גם בפרק הבא. לא יודע, זו החלטה שלו. יואו, מה זה הקולות האלה? נעל דינק. שתוק, תודה. יאללה, בואו נעשה את הכלא הטוב בעולם. אוקיי. כל הנאשמים פה שיוכנסו לכלא נקבע גזר דינם למוות. אוקיי? יש לנו כמה קריפרים ככה שיש להם קצת סיפור, כל השאר גנבו. לא, הנה, יש הרבה שיש להם סיפור. אנחנו נראה לכם. אני אספר לכם את הסיפור. אוקיי, קודם כל אם אתם רוצים באמת לעשות כמוני, תבנו בית כלא ככה, אבל מה שחשוב, שזה יהיה מעל גובה 2, כי מפלצות וכאלה דברים יכולים לעלות על גובה 1. אז נראה, אוקיי? ודבר שני, אם אתה לא עושה תקרה, אז אי אפשר להכין אנדרמן. אי אפשר לשים פה אנדרמן. לא, אי אפשר בעצם לשים אנדרמן בגלל שהוא ישתגר. אנחנו ננסה עכשיו, אבל לא יודע, נראה. יאללה, בואו נבנה את זה בשקט. אוקיי. עכשיו, קריפר, 1, סקלטון, ספיידר, זומבי, 2 לא, גסטי אפשר פה, וויץ' וכלב, כי אין לי כוח עוד. נורידו ילדים. לשתיים. יאללה. אוקיי, קודם כל הכלבים האלה נשמעו בזה שרצחו כמה כבשים, עשו טבח. המכשפות האלה, וויץ', הם זרקו כישופים על ראש הממשלה. זומבים הדביקו את כל הווילג'רים בזומביות. בוא נגיד, ספיידר רצח מיליוני קוראים במערות. סקלטון ירה על מיליונים. וואו, כלבים פה הורגים אותם. אוקיי, כלבים נאשמים בעוד משהו.
והקריפרים פוצצו את בית הנשיא. כל אלו יעמדו לגזר דין מוות ליד הורם, ההורים שלהם. אני רק אשים אותם שישבו נורמלי. אם אתה שב, יאללה. אוקיי, יאללה. בוא נשרוף אותם. יאללה, רדסטון. בואו נתרחק. אני רוצה שההורים שלהם גם ימותו. ואני לא. תחזור לשם קריפר. נו. שמנו את הפרחים האלה במשחק. יאללה. 3, 4. בזה. צריך עוד לבר. לברוח. כל אלה מתים, מגיע להם. כן? לא, הם לא התפוצצו. או שכן. לא, הם נפלו, הם לא התפוצצו. יאללה. בשביל זה נעשה את הדבר הגדול בעולם. ואחרי זה נגמור את הפרק בחגיגת ניצחון על הפושעים האלה. ובחגיגת ניצחון על הפתיחת ערוץ החדש. כן. וטיקוטאפ עוד מעט גם יתחיל לעלות סרטונים. אנחנו התחלנו היום. ואנחנו נעשה גם סדרות כאילו על הישרדות במיינקראפט, עוד מדריכים ועוד הרבה. גם Call of Duty, חיים ישחק. ואני Game Dev Tycoon. יאללה, בואו נפוצץ. חצי מהם מתו. חצי נשארו בחיים. טוב, אז תודה שצפיתם, ונתראה בפעם הבאה. אוי, ביי ביי. מגיימבוקס אייל. ביי.